תודה, תודה. טוב, זה הכפתור. זה ה... יפה. טוב. אלו, אלו. כן, תודה רבה. וואו, הרבה אנשים. טוב. שלום, שמי ריצ'רד גרוסמן, אני עובד כסיסטם ארכיטקט כבר שלוש שנים בערך באינראקטיב. ובהרצאה הזאת אני הולך לדבר על פרויקט שלקח לנו פחות או יותר את השנה האחרונה בעצם להרים. ואני אנסה בעצם להסביר כל מה שעשינו. עד שצריך בעצם לציין פה שהפרויקט בעצם הוא בפרודקשן, הוא לא, זה לא POC או משהו, זה עובד כרגע, ונראה איך. אז בואו נתחיל. טוב, אני לוחץ על הכפתור. יופי. טוב, כולם שומעים? מעולה. קודם כל, קצת הסבר על מה שעושה אינראקטיב, חייבים, כאילו, אין ברירה. אפילו למי שזה לא מעניין. אנחנו בתחום של ה-advertising, עוד אחד, ואנחנו בעצם מוגדרים כ-exchange, SSP, הרבה שמות לצורך העניין. אז למי שיודע מה זה, טוב, למי שלא יודע מה זה, פחות או יותר, אנחנו פלטפורמה למוניטיזציה, לאפליקציה במובייל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיש לנו בעצם פה הרבה מובילס, עם הרבה אפליקציות, ואתם מכירים את כל האפליקציות האלה, ויש בעצם advertising בפנים. אז העניין הוא בסופו של דבר לתת איזושהי שירות לכל הפאבלישר האלה, והם הלקוחות בעצם שלנו, הם הפאבלישרים, לתת להם בעצם מוניטיזציה ופלטפורמה כאילו שכולל את כל העבודה. לא רק בעצם להביא advertising, אבל גם בעצם לראות בעצם את התוצאות שלהם, לעקוב אחרי הביזנס, אז זה פלטפורמה מלאה. פחות או יותר. מה קורה פה? פה זה הזרימה של הכסף. הכסף בא מ-advertiser, קוקה-קולה, איינקן, כל החבר'ה האלה. פה יש בעצם חברות שנקרא Ad Networks, הרבה סוגים של Ad Networks. SSP, יש פה Ad Networks רגילים, יש Ad Networks יותר מבוססים על וידאו, יש DSP, הרבה שעושים בעצם RTB. ואנחנו בעצם פה באמצע מנסים בעצם לתווך בין בעצם פה מה שאנחנו קוראים supply, כאילו פה supply, למה שנקרא פה demand. הם בסופו של דבר רוצים לדחוף בעצם מודעות והם רוצים לקבל אותה. וזה המערכת שלנו. אז בואו נמשיך. אוקיי. בכוונה בעצם רציתי להתחיל עם מספרים, כי ביג דאטה, הרבה אנשים, ביג דאטה, ביג דאטה, ביג דאטה, אין ביג דאטה אחד, כאילו יש הרבה ביג דאטה, כאילו כל אחד עם המספרים שלו. וצריך בעצם להתחיל עם המספרים כדי להבין בעצם מה הביג דאטה של כל אחד. אז אצלנו בעצם אנחנו מדברים בין 1.5 ל-2 מיליון incoming request בתוך הסרבר פר דקה. ותוצאה כאילו של ה-incoming request הזה, זה REST API רגיל, מג'ונרד בעצם בין 20 ל-30 מיליון איבנטים בדקה. צריך לטפל בהם, כי כל איבנטים כזה בסופו של דבר נותן לנו אינפורמציה על מה שקרה בעצם בתוך הביזנס, וזה מאוד חשוב בעצם להבין כל מה שקורה וכל הזמן. מבחינת ה-raw data, מה שאנחנו מג'נרטים זה 5 טראבייט של raw data כל יום, וזה מחולק בעצם כרגע בחלק המאוד גדול בעצם שהולך בעצם ל-CSV וחלק בעצם גם שהולך לפרקט. בדרך כלל בעצם אנחנו רוצים בעצם לפחות בעצם 550 day of aggregated data, ולגבי ה-raw data אנחנו עוד לא החלטנו ואנחנו לא צריכים להחליט, כי פחות או יותר על אמזון אנחנו יכולים להחליט בעצם לעשות storage אינסופי פחות או יותר, אז אין לנו בעיה. אוקיי, בוא נלך זה. קודם כל, רציתי להתחיל בעצם מהבעיה, למה בסופו של דבר, אינראקטיב בעצם זה לא חברה חדשה, זה לא חברה, זה חברה כבר 7 שנים בתחום, אז אתם יכולים להרשות לעצמכם כאילו שזה לא בעצם המערכת הראשונה, זאת המערכת הראשונה בעצם מלפני שנה ומשהו, כאילו
פחות או יותר עבדנו בעצם שנה, ועכשיו בעצם אנחנו נכנסנו לפרודקשן לפני כ3-4 חודשים, משהו. אז זה המערכת מלפני 3-4 חודשים. פחות או יותר זה עובד ככה, יש לנו בעצם סרברים, פרונט-אנד, שמקבלים בעצם ריקווסטים של מודעות, ומה שאנחנו עשינו בעצם עד אז, היה לנו בעצם MySQL, כן, MySQL, שממנו בעצם היינו כותבים מלא מיליוני שורות, מיליוני, ממש מיליוני שורות, כל כך הרבה שורות שבסופו של דבר היה לנו בעצם תהליך שהיה יוצר בעצם כל דקה טבלה חדשה. כל דקה בעצם יוצרים טבלה חדשה, עושים לו דאמפ בתוך קובץ ושולחים פשוט את הקובץ הזה במקום אחר כדי לטפל בו. אז היה בעצם המטרה, זה רק בעצם בוא נכתוב משהו לאן שהוא, כדי בעצם שנוכל להוציא משהו בסוף. אז התהליך בעצם היה MySQL, export בתור file snapshot כאלה, ואז בעצם היה איזושהי מכונה, פשוטה יחסית בעצם, שהיה קורא בעצם כל הזמן את הקבצים האלה, והיה עושה להם בעצם אגרגציות. האגרגציות האלה, נגדיר אותם אחר כך, פחות או יותר ניכנס בעצם מה זה אצלנו אגרגציות, זה לא מסובך, אבל פחות או יותר נגדיר מה זה אגרגציות. היו בעצם נכנסים אותם בתוך aggregated database, ואז aggregated database היה כולל בעצם טבלאות OLAP, למי שיודע OLAP, אלא בעצם כל מיני חיתוכים שממנו בעצם היינו רוצים לראות את הדאטה. הדאטאבייס הזה הוא הדאטאבייס בעצם שהיינו משתמשים לפרונט-אנד, לקונסול שלנו, לכל מיני מערכות בעצם חיצוניות. מעבר לזה, בגלל שיש צורך בכל אופן בעצם במחקר של הדאטה, אז הרבה מהדאטה הזאת, הרו דאטה, היינו שולחים בתוך מערכת שנקרא אינפוברייט, זה מוצר, הוא מוכר, כדי בעצם זה קולומנר דאטאבייס גם, אבל שיכול לעבוד גם כאילו עם in-memory וגם יכול לעבוד עם storage. אז זה היה תמונת מצב. לא, לא. בוודאי שלא, זאת הייתה המטרה בעצם של ההכנה. אני אעבור בעצם ואז אנחנו נבין בעצם מה קורה. זה מה שקרה, זה מה שגרם בעצם את הבעיה. אבל לא רק, זה היה חלק. הבעיה בעצם גורם שבעצם החברה בעצם הגדילה את עצמה בעצם יותר מפי שתיים בעצם משנה שעברה. מעבר לזה, בעצם נכנסנו בעצם מאוד חזק בשנתיים האחרונות בתוך המשרק של ה-RTB. ומשרק של ה-RTB בעצם, למי שמכיר בעצם את העניין, מביא בעצם המון המון בעיות חדשות שלא היו בעצם בעולם הקודם של ה-Simple Ad Network. אנחנו מג'נריטים פשוט בעצם הרבה יותר איבנטיים, כי אנחנו פונים להרבה הרבה יותר רשתות, בו זמני, כי הם כולם בעצם בפרלל, ואנחנו מקבלים ריספונס מכל האלה, ואנחנו צריכים בעצם לעשות בעצם אבלואציות של הרבה יותר איבנטים ממה שהיה קודם. הגענו בעצם ללימיט של הדאטאבייס ב-MySQL, לפחות, עוד פעם, אל תקרו אותי בעצם על המילה, לפחות באינפרסטרוקטורה של אמזון, אוקיי? אנחנו באמזון, MySQL אולי בעצם יכול אולי לתחזק יותר, אבל על האינפרסטרוקטורה של אמזון זה כבר לא היה בעצם אופציה. וביררנו. רצינו בעצם פתרון שכמו שראינו בעצם שכולל בעצם את הלמדה ארכיטקטור. אז למדה ארכיטקטור זה גם בזוורד שפחות או יותר מאוד פשוט למי שלא יודע, אנחנו צריכים בעצם דאטה שהוא לייב, דאטה שמשתנה כל הזמן, בגלל שזה דאטה שבסופו של דבר אנשים רואים על קונסול, על דשבורד, על כל מיני דברים, הם רוצים לראות את הדאטה כל הזמן, ויש צורך בעצם במה שאנחנו קוראים כל דאטה שהוא דאטה יותר בעצם שאנחנו שומרים כדי לחקור את הדאטה, כדי ללמוד דברים או כדי לעשות מודל אנליטית או כל מיני דברים אחרים. אז למדה ארכיטקטור בעצם הייתה איזושהי גם דרישה. והכי חשוב, cost effective, לפחות super cost effective, אני חושב שלזה הצלחנו די טוב. בוא נמשיך. אוקיי. קודם כל אני אציג בעצם את כל החלקים בעצם של הפתרון. החלקים של הפתרון בעצם מתבססים על, קודם כל על סטרימינג. לעומת בעצם הפתרון הקודם שראינו שהיינו כותבים בעצם דברים בתור דאטאבייס, אז עצרנו בעצם בכלל לכתוב שום דבר. אנחנו עוד מעט בעצם כנראה עוד מעט לא נכתוב אפילו לוגים, לא רוצים לכתוב שום דבר.
לזה בעצם יש סיבה, לא רק בעצם בגלל שרצינו להסטרים אותו, אלא גם בגלל שהמערכת שלנו בעצם מבוסס על אקה, והוא מאוד רגיש בעצם ל-JDBC Operation, לצורך העניין. אקה בסופו של דבר הוא לא אוהב בעצם פעולות סינכרוני, וכרגע JDBC הוא סינכרוני, ואז צריך לעשות כל מיני סלטות כדי בעצם שהוא יעבוד טוב. אז דבר ראשון, אנחנו בעצם מסטרימים את כל האיבנטים, כל מה שאנחנו ג'נרטים מכל הסרברים דרך קפקא, זה אני לא אכנס בעצם יותר מדי כרגע. אנחנו בעצם מטפלים בכל מה שאנחנו קוראים את ה-Live Data, כאילו את הדאטה שאנחנו מעדכנים כל הזמן, אז אנחנו בעצם הגענו כמעט ל-Real Time. זה אומר שכל אותו בעצם אנחנו מג'נרית את האיבנט, אז בואו פחות או יותר בפרש של כמה שניות, אנחנו כבר בעצם עושים להם אגרגיישן על ידי ספארק סטרימינג. ופה בעצם אנחנו נדבר בעצם הרבה על מה זה ספארק סטרימינג, כי זה המטרה בעצם, לעומת בעצם הרבה אנשים אולי שעשו הרבה יותר בעצם ספארק, אנחנו נכנסנו בעצם ישר בתור ספארק סטרימינג. רו דאטה, לא נשכוח בעצם את החלק הזה, עדיין בעצם יש צורך בזה, יש הרבה יותר צורך בזה, ואנחנו נטפל בזה על ידי זה שאנחנו כותבים את כל ה-Euro Event עכשיו גם בפורמט של פרקט. אני אסביר פחות או יותר אחר כך בעצם את כל העניין של הפרקט. ודאטאבריקס. אז דאטאבריקס בעצם זה פלטפורמה שאנחנו החלטנו בעצם להשתמש. זה SaaS, שעובד בעצם על, כרגע בעצם נראה לי רק באמזון, אבל עוד מעט בעצם זה יהיה על כל מיני קלאודים אחרים, והם מגדירים בעצם הם כ-DB Cloud, Database Cloud. אני לא אחריב יותר מדי, כי זה לא ממש בעצם הנושא, יכול להיות בעצם שיהיה לנו עוד סשן כאילו על הדאטאבריקס, שזה יהיה מעניין. הקוסט, עוד פעם אני חוזר, כי כל הדברים האלה, פחות או יותר, זה ממש זול, זול מאוד, לעומת בעצם כל הפתרונות האחרות שניסינו בעצם להרים. אוקיי, פה הארכיטקטורה. הארכיטקטורה מטרילה בעצם מהאד-סרווינג, אותו דבר, לעומת זאת עכשיו בעצם אנחנו מסטרימים בעצם את כל הדאטה בתוך קפקא. יש לנו בעצם עכשיו, אם אני לא טועה, יותר מ-8 או 9 טופיק, יש לנו טופיקים עם יותר מ-500 פרטישנס, ובגלל היכולות של קפקא בעצם גם לעבוד בגרופים, אז אנחנו בסופו של דבר יכולים לקבל את הדאטה בשני קצה, כאילו שני דברים שונים, וזה בדיוק אותו דאטה. וזה משהו ענק, כי בסופו של דבר אותו דאטה מגיע לפה, ואותו דאטה בעצם מגיע בשני הקלוסטרים האלה. אז מה הקלוסטרים האלה? קלוסטר הראשון בעצם הוא קלוסטר של ספארק, שמטפל בעצם בסטרימינג. הוא למעלה כל הזמן, זה long time job, זה אומר שהוא אין ג'וב כאילו שעולה ויורד כמו ספארק הרגיל, אלא בעצם זה כל הזמן למעלה וזה צריך לעבוד כל הזמן, זה צריך להיות תמיד למעלה. זה מתחבר ישר לקפקא, יש קונקטור לזה. התוצאה של זה בדיוק אותו MySQL בעצם שהיינו מעדכנים קודם. אז אנשים בעצם הולכים אולי לשאול למה MySQL עוד פעם. ככה, בגלל שבסופו של דבר כל האפליקציות האלה לא היה לנו זמן בעצם להחליף אותן. זה אומר שבוודאי שפה הייתי שם קסנדרה או כל דאטאבייס נחמד שיש היום, אבל הייתי צריך בעצם לכתוב גם את הדברים האלה או חלק מאוד גדול מהם, וכרגע זה לא מתוכנן. אז החלטנו בעצם להשאיר בדיוק אותו מבנה, אלא מה, הדאטה שמגיע כבר פה הוא הרבה הרבה יותר קטן ממה שהיינו בעצם קודם, ואז אין בעיה בעצם לזה לשרוד בעצם כמו שצריך. החלק השני זה Big Data Collection. פה בסופו של דבר יש לנו קלוסטר אחר, שגם בעצם עובד בסטרימינג, וכותב בעצם את כל הדאטה בפורמט של פרקט, גם כותב את הדאטה בפורמט של CSV, אבל זה משהו זמני בינתיים, והדאטה בעצם אנחנו עושים לו סטורג' בתוך S3. אני מניח בעצם שכולם מכירים מה זה S3 מאמזון, אם מישהו לא יודע, אז זה פייל סטורג' בעצם באמזון, שממנו בעצם אנחנו יכולים בעצם לפנות מכל מחשב בעצם, מכל המערכת שיש בתוך אמזון. יש לנו גם פה גלסייה שעוזר לנו, במקרה שאנחנו רוצים לעשות סטורג' ב-long, long, long time, אז אנחנו לא משלמים בעצם הרבה כסף על S3, אלא בעצם מעבירים אחרי 500 ימים, בעצם אנחנו יעבור בעצם את הדאטה בגלסייה. איזה סיבה אתה משתמש בדאטה?
למה אני משתמש בדאטאבריקס? אז דאטאבריקס הוא בסופו של דבר הפלטפורמה שבחרנו כדי לעשות את המחקר או חקירות בעצם על ה-raw data. זה אומר שכל הדאטה שקשור, שאנחנו כותבים בעצם עכשיו בפרקט, אנחנו יכולים לחקור אותה אונליין על ידי בעצם דאטאבריקס. דאטאבריקס בעצם מאפשר לי לגייס איזושהי דאטה אנליסט שנמצא בארצות הברית או בסין, ולהגיד לו, קח בעצם איזושהי אקסס למערכת, כי זה וובי, ואתה תוכל בעצם לכתוב R, Python, SQL, Scala, ישר בתוך המערכת ולחקור בעצם את הדאטה על ספארק. בעצם דאטאבריקס בעצם מבוסס על ספארק, אז אני, כל מה שאני יכול לכתוב בספארק, אני יכול לכתוב בתור דאטאבריקס. איזה קלאסטר אתם מחזיקים של דאטאבריקס? איזה קלאסטר? אוקיי, דאטאבריקס, דאטאבריקס בעצם מנהל עבורך בעצם את הקלאסטר. אתה לא צריך בעצם לעלות קלאסטר. טוב, אני לא יודע, אפשר לדבר אחר כך על הפרייסינג מודל שלהם, אבל הוא מאוד זול יחסית בעצם לוורטיקה או דברים אחרים כאילו מסוג הזה, אוקיי? ואז אני יכול בעצם לעבור לשקף הבא. איזה פעולות בעצם אנחנו עושים בקלאסטר? פה. כן. אוקיי, אז אני אחזור על השאלה. השאלה היא הייתה איזה סוג הפעולות אנחנו עושים פה, נכון? למטה. אנחנו עושים בעצם כרגע הרבה מחקרים שהם יכולים להיות בעצם אנליזה בעצם על התנהגות של טראפיק מסוים במשך הזמן. אנחנו עובדים כאילו על אנליזה בעצם כרגע על דמוגרפיק דאטה בתוך הריקווסט שאנחנו מקבלים, שלא היינו מסתכלים קודם. אנחנו בסופו של דבר מהדבר הזה יכולים ללמוד המון המון דברים. הבעיה בסופו של דבר זה יכולות לחקור אותו כמו שצריך. ועל הפלטפורמה הזאת פשוט יש לי את כל הכלים כדי לחקור מה שאני רוצה. פחות או יותר יש לי פה בתוך ה-3, כרגע 5-6 טבלאות, מבוסס פרקט, ואני יכול לחבר בעצם כולם עם כולם, מה שזה לא היה אפשרי בעצם קודם, פחות או יותר עם הכמויות הדאטה שהיה מדובר. וגם הכוח חישוב שלי הוא פשוט לא מוגבל, כי אני יכול בעצם לעלות קלסטר אינסופי, אם אני רוצה 1,000 מכונות, ולאבד מה שאני רוצה. אז המון בעצם דברים אנחנו הולכים לעשות על הקלסטר הזה. אנחנו רק בעצם נצטרך עוד כמה זמן כדי לדעת בדיוק בעצם את כל החקירות שאנחנו רוצים לעשות. זה אנליסטים שלכם או של דאטאבריקס? זה אנליסטים שלנו. דאטאבריקס מספק את השירות של המערכת. משהו? כן. קלאסטר אחד, דאטאסנטר אחד של קפקא? קפקא. אתה מדבר על החלק של קפקא? כן, אנחנו קלאסטר אחד של קפקא. אם אני לא טועה, יש את המספרים האלה אפילו בתוך המצגת בעצם. עוד כמה שקפים כאילו יהיה, כן? אתם עושים סטרימינג לדאטאבייס? יש אפשר לדאטאבייס לא יש סטרימינג. אתם רוצים כותבים פיילים ובאצ'ים או שאתם... לא, אנחנו בעצם מספארק ישר כותבים בתור דאטאבייס. אוקיי? סייבייס בתוך הדאטאבייס. לא סייבס, אבל פחות או יותר משהו דומה. אבל כן ישר בתוך הדאטאבייס, לא קבצים שאנחנו טוענים בתוך דאטאבייס. כן? שאלה? מה? אני לא שומע, סליחה. אני מקווה, יצא לך להתמודד עם מקרים של כישלונות, בקונסיומרים או בצד של הסדיוסרים, כל הריקאברי בעצם, כל מיני אנשים שאנחנו פחות אוהבים לדבר עליהם. שאלה טובה, טובה מאוד, אפשר? אוקיי, אני חוזר על השאלה. אז השאלה היא הייתה אם אנחנו בעצם היינו צריכים להתמודד בבעיות בקונסיומרס ופרודיוסרס וכל הבעיות בעצם שהן אינרנטית לסטרימינג של דאטה. בוודאי בעצם שמובן בעצם להבין שמהרגע שאתה נמצא בתוך long process, אז יכול להיות בעצם שאותם קונסיומר שעובדים בעצם כרגע בתוך ספארק סטרימינג יכולים ליפול. במקרה כזה מה אני עושה? פשוט אני מפספס את הדאטה, הדאטה כבר עבר וזה נמצא בתוך ספארק. זה נמצא בתוך קפקא, אבל צריך לדעת בעצם איך אנחנו עושים ריקוברי לדבר הזה. אז כמה בעצם דברים כדי לטפל בזה? אחד, יש לך בעצם בתוך קפקא אפשרות לעשות ריטנשן. השאלה זה כמה בעצם זה יכול לעבוד את הריטנשן.
כי אם אתה בסופו של דבר מטריל עם קלוסטר מסוים, והקלוסטר הזה אתה עושה לו dimension, אתה נותן בעצם מספר מכונות כדי לטפל ב-X מודעות פר שנייה, אז בוודאי בעצם שאם אתה צובר עכשיו יום וחצי שלא עשית כלום, אתה בבעיה, כי אתה צריך, לא יודע, קלוסטר הרבה יותר גדול כדי לחזור. אצלנו בסופו של דבר, אנחנו לא נותנים בעצם את המקרה הזה להגיע עד כך, אבל אם במקרה בעצם יש איזושהי בעיה, וזה למה בעצם אנחנו עדיין שומרים את הדאטה ב-CSV, רצינו לשמור בעצם גם את ה-raw data as is, לפני האגרגציה. וזה למה שכרגע בעצם אנחנו כותבים עדיין ב-CSV, כי אם קורה בעצם משהו שיש לנו איזושהי בעיה בתוך הדאטה שקרה בתוך ה-real-time stream, אז אנחנו יכולים לחזור בעצם על דאטה על ידי קלוסטר אחר, שאנחנו מערימים בעצם on-demand, חוזרים על אותו raw data ומחשבים את כל בעצם החלק בעצם שהוא היה לא נכון, אנחנו מחשבים אותו מחדש עם אותו, התוכנה היא אותו דבר, אתה מבין מה שאנחנו עושים, כל הלוגיקה שיש בתוך הספארק סטרימינג, אנחנו יכולים להפעיל אותה בבאץ' ואז אנחנו יכולים לחזור על הדאטה, ואז לתקן בעצם את כל הבעיות. אז יש לך קונסיומר בוקס שרק מוצאים בשביל לשמור את ה-CSV? לא. כן, יש לנו, כן, כן, אני חשבתי כאילו שזה קשור לזה. יש לנו קונסיומרס לא קשורים כרגע לספארק, שהם רק קוראים וכותבים בעצם CSV ב-3 כ-raw data, ואנחנו יכולים לחזור. עוד משהו על השקף הזה? טוב, אז next. אוקיי, אז פה אני... אוקיי, 20 דקות. פה אני אנסה בעצם להסביר למי שלא יודע, למי שלא יודע פחות או יותר מה זה ספארק סטרימינג ולמה זה שונה בעצם טיפה מספארק, צריך להבין מה זה D-Stream כדי להבין מה זה ספארק סטרימינג. בתור ספארק סטרימינג בעצם יש, קודם כל בוא נסביר את הקונספט. הקונספט הוא להיות בעצם בצד אחד מחובר לאיזשהי סטרים של דאטה, זה יכול להיות איזה סטרים שרוצים, פחות או יותר, זה יכול להיות סוקט שאני פותח, או זה יכול להיות טוויט סטרים, או זה יכול להיות במקרה שלי קפקא, או קינסיס, או וואטאבר, כאילו כל מי ש... כל מה שאתה יכול לחשוב. אז מצד אחד יש לי בעצם קונסיומר, אינרנטית כאילו לאותו קיו, לאותו סטרים שאני רוצה להתחבר אליו, ויש לי בעצם את כל החלק שאני יכול לעשות בספארק. אני בספארק בעצם עושה אגרגציות, עושה חישובים, עושה כל מיני דברים. אלא מה? אני עובד פה במוד בעצם של time slicing. זה אומר, סליחה, לא רעיון טוב. סליחה. דוקס. סליחה, טלפון חדש, אני עוד לא יודע איך הוא עובד. זה קורה. אוקיי, בוא נחזור. D-Stream בעצם עובד בטיים בסלייסינג ווינדוס כאלה, כאילו הזמן בסופו של דבר הוא מחולק. מה זה אומר? זה אומר שאני יכול להגדיר מה שנקרא Batch Time. ה-Batch Time הזה הוא בסופו של דבר הזמן שאני נותן בתוך ה-Stream הזה לאסוף דאטה. פה במקרה הזה אני אוסף דאטה, ומתחיל בעצם לאבד את הדאטה. זה אומר, באותו רגע עובד בעצם מי שמקבל בעצם את הדאטה, אותו קונסיומר של קפקא, אותו קונסיומר של קינסיס. באותו רגע אני מתחיל בעצם לבנות RDDs, אוקיי? רק שבסופו של דבר הם לא RDDs בתוך העולם של ספארק סטרימינג, הם בעצם D-Stream. פחות או יותר אותו דבר, אני יכול לעשות אותם אופרציות על ה-D-Stream. ואחר כך, שקורה בעצם את ה-Time Windows הזה, אז אני יכול להפוך אותו להיות בעצם RDD אמיתי ולעשות אופרציה על ה-RDD שהוא כבר בעצם אגרגציה, אחרי בעצם הפרוסס שלו. זה הטכנולוגיה בעצם שיש מאחורי הספארק סטרימינג. בוודאי שאני יכול בעצם לקבוע את אותם באצ'ים, עד כמה זמן אני צריך לעבוד. עכשיו זה מאוד מאוד חשוב בעצם לכוון את זה, וכל מקרה בעצם למיניהו, כי בסופו של דבר יש כמה תהליך שאני ארצה בעצם אולי לאסוף במשך חצי שעה לפני שאני מתחיל בכלל לעשות איזושהי פרוסס. במקרה שלנו חיוונו את זה ל-30 שניות, אם אני לא טועה, ל-30 שניות, כי אנחנו יודעים בעצם לפי הכמויות של דאטה שאנחנו יכולים לקבל, זה הדבר שאנחנו מקסימלית יכולים בעצם לאסוף בתוך הזיכרון של אותו קלסטר שאנחנו מראים. אז פה בעצם המשחק הזה הוא די בעצם ייקח זמן בעצם לכוון בדיוק למה שאתם צריכים לעשות. אוקיי,
סתם דוגמה, איך זה עובד. זה דומה לספאק, עם טיפה שינוי. פה בעצם יש משהו שנקרא streaming context, לעומת בעצם שעובד בעצם עם ספאק configuration. ואז במקרה שלי בעצם אני אדבר בעצם על מה שקורה בקפקא, אז אני מגדיר בעצם topic map. אין לי שום בעיה בעצם להגדיר map, זה אומר שאני יכול להתחבר לכמה טופיקים, אין לי שום בעיה עם זה. הדבר השני זה להגדיר בעצם D-Stream על הקפקא. פה יש בעצם איזושהי facilities של Spark Streaming, פשוט Spark Kafka Streaming, יותר נכון, שנותן אפשרות בעצם להגדיר את ה-D-Stream על אותו SSC, בעצם אותו streaming context שהגדרתי קודם, על ה-topic map, ועל דברים האלה, בעצם הג'נריקס הזה שמגדיר לי מה ה-key שלי, מה ה-event שלי, ה-key decoder וה-value decoder. עכשיו, אנחנו חוזרים בעצם לעולם פחות או יותר של קפקא. זה אומר שאני צריך עדיין בעצם לדעת מה אני מסטרים בתוך אותו קפקא. במקרה שלנו, החלטנו בעצם להסטרים בעצם serialized object על ידי קריו, כי בגלל שזה זה פשוט, זה מאוד פשוט לעשות את זה, וזה מאוד יעיל. גם כאילו מצד של הפרודיוסר, זה ממש בעצם משהו מאוד יעיל. ואז אנחנו בעצם מקבלים אובייקטים פה, אולי בעצם אנחנו נשנה את זה, כי זה גורם בעצם תלות בין הסרווינג לבין כל הדבר הזה. זה אומר שאותו אובייקט שאני מכיר מצד של הסרווינג, אני צריך להכיר אותו מצד של הקונסיומינג, וזה טיפה בעייתי כאילו מבחינת ניהול גרסאות ודברים כאלה, למי שיודע, אז יודע בעצם שזה לא ממש נוח. אולי אנחנו נשנה את זה. הדבר הבא הוא aggregation. עכשיו בעצם אני על אותו stream, אוקיי? והstream הזה בעצם אני מקבל אותו data, כמו שהייתי קורא אותם בספארק רגיל בבאץ', אז אני יכול בעצם לעשות flat map על אותו stream, ואז מפה כאילו, סתם אני לקחתי דוגמה, אבל במקרה שני אני רוצה לעשות key value ולעשות counting, אגרגציה לפי age וג'נדר, אז אני לוקח בעצם שכל event שמגיע לי, אז אני רוצה לספור אחד per gender ו-age, ואז אני יכול בעצם לקבל טבלה של כל ה-age וג'נדר שקיבלתי וכמות הריקווסטים שקיבלתי עבורה. אחר כך בעצם אני יכול לעשות map reduce by key, כן? נכון, זה אותם איבנטים שקיבלתי באותו חלון של זמן שהגדרתי. ואיפה הגדרתי אותו? הגדרתי אותו פה, בבאץ' אינטרוול. אם אתה רוצה לקבל באץ' קצר, או אתה רוצה לעשות יוניק, אם אתה רוצה לעשות בעצם אחרי זה, אני לא מבין כל כך את השאלה שלך, תחזור על זה. כל הזמן מקבל ימים בחלון זמן של כמה דקות. כן. אבל אתה רוצה בכל הזמן לדעת, בזמן אמת, כמה יש לך גרובי בחלון יותר גדול. אתה חייב לקרוא לעובדים כל החלון יותר גדול, למשל מיליון. אולי אתה רוצה בעצם לחבר את זה עם דאטה אחר, במקרה כזה בעצם אתה תצטרך לקרוא את זה או מסטרים אחר, או לחבר בעצם ל-RDD אחר ולעשות ג'וינט ביניהם, סוג של דברים כאלה, זה אתה תוכל לעשות. אבל אתה מבין שבסופו של דבר יש לך, אתה ממהר, כאילו, אתה לא יכול לעשות כל מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, אתה צריך לעשות את זה מהר, כי זה מסתבר פה, כאילו, כל הזמן. אז צריך להיזהר בעצם אם אתה יכול לחבר את כל הדברים כאלה, אבל חוץ מזה כן, אתה יכול לעשות join בעצם של שתי סטרימים גם, אתה יכול לעשות union בעצם של שתי סטרימים, ולעשות מהם בעצם כל ה-calculation או כל ה-joinים שאתה רוצה. שאלות על הקוד הזה? משהו? לא ברור? טוב, next. אחרי בעצם שעשית, כן? תגדיר SLA. אם קיבלת 200, אתה יודע שזה בדיוק 200, או אתה יודע שזה לפחות 200, כאילו, אולי היו ריקראים, כאלה ואחרי, במקרה שלי זה לא כל כך רלוונטי, פשוט. לא, לא. אני לא... כרגע בעצם אנחנו גם לא חוזרים בעצם על אופסט בתוך זה, זה לא משהו כאילו שזה... עוד פעם, אמרתי כאילו שאם אנחנו מזהים בעצם איזושהי בעיה, אנחנו חוזרים בעצם ומתקנים בעצם אותה שעה, אותה חצי שעה שאנחנו רוצים לפי הרודאטה.
אוקיי, זה ההמשך, אוקיי, זה ההמשך. ההמשך בעצם אומר, אם ראינו קודם בעצם את הרדיוסד הזה, אז קיבלתי פה בעצם עדיין דיסטרים, אני עדיין בעצם בתור דיסטרים, ופה בעצם אני נמצא בעצם שאני מגיע בעצם לדיסטרים הזה, רדיוסד, אז אני יכול לעשות for each RDD. פה במקרה כזה בעצם קיבלתי, הדבר הזה הולך לקרות מהרגע שסיימתי בעצם אותו batch interval שהגדרתי. כל X שניות שהגדרתי או כל חצי שנייה שהגדרתי, לא משנה, אני הולך בעצם לרוץ על כל RDDs, על כל הגרופים של RDD שהיו מחושבים על כל ה-Spark Worker שלי בתוך הקלוסטר, ואני הולך לקבל אותם מרוכזים פה. ואז אני אוכל בעצם לעשות את האופרציה שאני רוצה, במקרה שלי זה פשוט, קיבלתי את הדאטה אגרגייטד, ומה שאנחנו עושים, וזה אמיתי בעצם כרגע, זה insert into table, לפי key משהו, count משהו, on duplicate key update. בוודאי שאתם מבינים כאילו שאני לא יכול לעשות update, שאני לא יכול לעשות insertים, כי אני יכול בעצם באותו פרק של זמן לחזור על key כל הזמן, ואז אני צריך לעשות פחות או יותר insert or update בתוך MySQL. אז אנחנו עושים את זה ככה. כן? או, שאלה טובה. אז השאלה היא הייתה אם יש נעילות בתוך הספארק ואיך למנוע מנעילות, כי יש נעילות ב-MySQL, נכון? יש נעילות ב-MySQL, בטוח. אני יודע. מה שאנחנו עושים, פחות או יותר, הקוד פה הוא יותר פשוט ממה שקורה ממש. הקוד פה לא, הוא יחסית פשוט, אבל מה שאנחנו עושים בעצם בקוד האמיתי, אנחנו עושים קודם כל group bias by כל הדברים שאנחנו רוצים לעדכן, ואנחנו עושים batch update ולא update update כל הזמן. למרות שבסופו של דבר הדבר הזה היה עובד יותר טוב, כי בסופו של דבר אתה לא נועל את הטבלה, אלא זה קשה לעשות את זה ככה, כי לעשות את זה ככה זה עדיין בעצם מאות אלפים updateים, insert or update בעצם כל 30 שניות, וזה עדיין עושה הרבה. זה יכול לקרוא נעילות, אבל לנעילות בעצם על הטבלה, שיחקנו בעצם עם האינטרוול בעצם שלנו מול אותו ספארק סטרימינג, ואז אנחנו מונעים בעצם מהנעילות, בגלל שהדאטה לא חוזר על עצמו בעצם על אותו פרק של זמן. אז אנחנו לא נועלים בעצם את הטבלאות. כן? לא שמעתי? לייט דאטה, צריך מפתח שכבר עשית בפרוססינג, ואז אחרי זה הוא מגיע שוב. הוא עלול לדרוס בעצם את הספירות. הוא לא דורס, כמו שאמרתי בעצם, אם הדאטה כבר הגיעה, עשיתי insert, במקרה שהאותו key מגיע עוד פעם, אז אני עושה לו update. זה הקטע בעצם של insert into, on duplicate key update. אז אני כן חוזר בעצם על אותו keys כל הזמן. בסדר? סליחה, לא שומע? יש 30 שנים, מסתכלים בדעות שונים, ובכלל, האורקסטרטור בעצם של כל הדבר הזה הוא עדיין נשאר המאסטר, אוקיי? המאסטר בסופו של דבר אומר בעצם לכל ה-workers, תעבוד עכשיו, ה-workers מקבלים בעצם את הדאטה, הקונסיומר עצמם מול הקפקה עובדים בתוך ה-workers, ה-workers פותרים בעצם את הקונקשנים, זה אומר שכן יש לי בעצם סקיילינג טוב, זה לא, המאסטר בעצם לא קשור בעצם לקבל את הדאטה, עיבוד של הדאטה, כל מה שראינו בעצם לגבי הדיסטרים, קורה בתוך הוורקר, אבל הפעולה הזאת, איפה היינו? הפעולה הזאת קורית בתוך המאסטר, והמאסטר בעצם מקבל כאילו כל ה-RDDs אחרי בעצם האגרגציות, והוא בעצם שולח ל-MySQL. כאילו מחליט מי השפעה של 30 שניות של דאטה חוסר את עצמם? בוא נגיד ככה, ההגדרה בעצם של הבט של 30 שניה זה סוג של interruption שאתה רוצה לעשות בתוך התהליך. אתה צריך פשוט אחרי כל 30 שניות או דקה לתת לדבר הזה לרוץ. לרוץ על מה? על דאטה שהגיע, דאטה שחזר בעצם מכל ה-workers. כל ה-workers עשו map reduce סך הכל, נכון? אז כל המאפ, בעצם עשית להם מאפ, עשית להם reduce, אתה מקבל בעצם את התוצאה של אותו map reduce פה, כ-RDD. ואז אתה יכול לאבד אותה. עכשיו, באותו טווח של 30 שניות, התחיל בעצם גם בתוך ה-worker להמשיך בעצם על ה... בית שבא, על השורות הבאות. כן? מה המיקרו בית שכי קטן שאפשר להגדיר? אני לא יודע. זה תלוי בכמות הטראפיק שאתה יכול להבין. זה כמות, זה תלוי בתוך כמות הטראפיק, זה תלוי בתוך כמות הזיכרון. אני לא בטוח, צריך לבדוק את זה. זה לא קרה לנו. נראה לי שהיינו בתוך 5 שניות בהתחלה ועלינו את זה ל-30 שניות.
דווקא בגלל בעיות בעצם מול הדאטאבייס יותר. אז הגדלנו בעצם גודל של הקלוסטר כדי לקבל את הדאטה, ואז פתרנו בעצם בעיות של נעילות מול דאטאבייס. איך אתם עושים סקייל-אוט? אני אומר את זה בשאלה כל הזמן. איך אנחנו עושים סקייל-אוט? שאלה טובה. אז איך אנחנו עושים סקייל-אוט? פחות או יותר אנחנו באותו מקרה של ספאר קלוסטר, למרות שזה טיפה בעצם יותר בעייתי, כי אנחנו בסופו של דבר לא אמורים לעצור אותו. אז קודם כל בעצם הקפקא, כמו שאני אומר, בעצם הוא במוד בעצם של רפליקיישן, זה אומר שיש לו קפקא, בעצם הוא בתוך קלוסטר משלו, ואני יכול לעלות ולהוריד בעצם נוד במקרה שאני רוצה. במקרה של ספארק, אז אם אני בא בעצם להוריד את הספארק סטרימינג, אז עדיין בעצם יש לי את הרטנשן מול קפקא. במקרה שאני אעלה שוב, בעצם אני אמור בעצם להמשיך מאותו נקודה, איפה שעצרתי. השאלה זה כמה זמן זה לוקח לעשות את האופרציה. יש לנו בעצם DevOps בעצם עכשיו שמרים לנו בעצם את כל הקלוסטר, הניהול בעצם של הספארק קלוסטר אצלנו הוא נוהל בעצם על ידי שף, ואז אנחנו בעצם יכולים לעלות ולהוריד קלוסטר די מהר. אז ככה בעצם אנחנו עושים provisioning על המזון. עוד שאלות? לא. טוב. Next. אוקיי, נמשיך בעצם יותר על הארכיטקטורה, וזה מתחבר למספר מכונות וזה, ומה שרצית בעצם לגבי הקורים, אז נדבר על הכל. יש לנו בינתיים בעצם בין 100 ל-200 סרבר, אוקיי, שמסטרימים בעצם את הדאטה, זה יכול לעלות, זה אלסטית, אנחנו בעצם עוקבים אחרי בעצם את הטראפיק. Spark Streaming Cluster under event in real time, בוא נראה 30 בסדר, אוקיי. משהו בעצם 30 מיליון פר דקה, זה מה שמקבל בעצם את הספארק סטרימינג. ואנחנו עושים MySQL update frequency בעצם של 1500 updateים פר שנייה, שזה די הרבה עדיין, וזה בעצם משהו שאנחנו יודעים שצריך בעצם לשפר. Generate Parquet הוא דווקא בעצם די עובד טוב, זה גם כאילו עובד למי שלא יודע מה זה Parquet. Parquet זה columnar database על ידי פייל. זה אומר שאני יכול בעצם, זה פחות או יותר אותם דאטאבייס ורטיקליים, ורטיקה, אקזסול למיניהו, אבל בעצם עם פורמט אופן סורס שנקרא פארקט, והוא דווקא בעצם מאוד מיועד בעצם לחקירות בעצם על ידי ספארק או על ידי בעצם אדופ. הוא בא בעצם מעולם של אדופ מההתחלה, ועכשיו בעצם נכנס בעצם גם לעולם של ספארק. וכדי בעצם לכתוב פרקט, אתה גם משתמש בספארק, בספארק סטרימינג כרגע, אנחנו משתמשים גם. ואמרנו בעצם שדאטה בריקס כדי לעשות query ad hoc. מבחינת אינפרסטרוקטורה, הכל בעצם רץ על אמזון, EC2, קפקא קלוסטר, זה 4 ברוקרס, אוקיי? 3 זוקיפרס, לא משהו גדול, וזה עובד פרפקט. בוא נגיד שאנחנו לא מרגישים בעצם שהם עובדים, זה הבעיה, כאילו כל הזמן הם עובדים, כן, הם עובדים, אבל לא יודע, אולי לא. Spark Streaming, לא יודע. Spark Streaming Cluster זה One Master ו-5 Slave, על זה בעצם אנחנו עושים. מכונות למי שמעניין, אם אני לא טועה, זה C3 2 Extra Large למי שמכיר בעצם את העולם של המזון. Databricks Cluster זה On-Demand ו-Spot Instance. זה אומר שדאטאבריקס בעצם הפלטפורמה מאפשר להעלות איזה מספר קלוסטר שאתם רוצים, זה לפי ה-license שרכשתם, אבל אפשר להעלות בעצם גם On-Demand, לפי לשלם בעצם פר שעה, ואפשר לעבוד על Spot Instance. זה אומר שאותו קלוסטר אני יכול לעבוד, אם הוא הולך, אז הוא הלך. לא חשוב. כאילו כל הדאטה בעצם שנוצר, היא לא נשאר בעצם על האוטו קלוסטר. הקלוסטר הוא מנותק לגמרי מהדאטה שהוא עובד עליו. אז כל הסטורג' בסופו של דבר לא לוקלית של הקלוסטר. מה ספארק סטנדלון שלנו? כן, הכל אצלנו הוא ספארק סטנדלון, כן. הם יושבים על EMR? או שאתם מעלים את זה עם ספארק? אתה מדבר, אז שאלה זה אם זה עומד על EMR, אבל... יש עוד שאלה? זה מוניטורינג, איך אתם עושים? רק שנייה, אחד-אחד. אתה עושה בטש? טוב. אוקיי, אבל בוא נגיד ככה, קודם כל EMR, אתה מדבר בעצם לגבי Databricks או לגבי הקלוסטר שלנו, כאילו לגבי... אצלנו אנחנו לא עושים EMR, לא מעניינים אותם באמת. כן, אנחנו בעצם מרימים ועושים בעצם כל הפרוביז'נים של הקלוסטר על ידי שף, מכונות שלנו,
התקנה בעצם שף, יש קורבוקים שיודעים לעשות את זה, עשינו בעצם את זה רק מתאים בעצם יותר לדיפלוימנט שלנו, וזה עלינו. המוניטורינג, מאוד מעניין ומאוד חשוב. אנחנו לא נדבר בעצם על המוניטורינג אינרנטית בעצם שיש בתוך ספארק עצמו, כאילו שאני מניח שכולם מכירים אותו. יש משהו מעניין גם לגבי ספארק סטרימינג בתוך ספארק עצמו, אבל זה לא מספיק. אנחנו בעצם הוספנו שכבת בעצם שעובד בעצם בדאטה-דוג. אני לא יודע אם אתם מכירים את דאטה-דוג, אז אנחנו בעצם עושים כל הזמן גם כאילו כל מיני מדידות על האופרציה כל הזמן, ואנחנו, יש לנו הרבה אלרטים כל הזמן, ואנחנו קשרנו את הכל בעצם לדאטה-דוג. אוקיי. וורקרים, אתם מעלים סלייב, אתם מעלים דינמית, או שזה מספר קבוע? לא, זה מספר קבוע. אנחנו לא, עלינו בעצם בכוונה קלוסטר. זה 5 מכונות רק, וכרגע בעצם זה אוכל את הטראפיק, אנחנו לא רואים בעצם איזושהי בעיה מסוימת. כרגע זה קרה, ודווקא בעצם הבעיות בעצם לא קרו בכלל בתוך הספארק, פחות או יותר. הם יותר קרו בעצם מצד של הדאטאבייס, של MySQL לקבל בעצם את העלייה של העדכונים שהיינו יוצאים. המכונות בעצם של ספארק עומדים. Anyway, בעצם יש לנו בעצם פה, נראה לי אם אני לא טועה, אבל אני לא בטוח, אביהם, יש לנו בעצם אוטוסקיילינג על הקלאסטרס? לא. אז זה לא אוטוסקיילינג, כאילו, אנחנו לא, זה קבוע כרגע. C3, 2 extra large. אוקיי, עוד 5 דקות, מעולה. Databricks בעצם, כמו שאמרתי, מעלה בעצם קלוסטר, וזה מעניין כאילו פה, כי בסופו של דבר למי שלא רוצה להתעסק בהתקנה ואינסטנסים ודאב-אופס וכו' וכו', אז Databricks בעצם נותן אפשרות לעלות on-demand בעצם קלוסטר. כן, שאלה? לא, הם לא מתעסקים בדאטה אנליסט, הם מתעסקים בלתת בעצם את הפלטפורמה כדי לתת בעצם אפשרות לדאטה אנליסט לחקור את הדאטה. אבל איפה הדאטה אנליסט הזה? כשאתה צריכה אותו? כן, כרגע הוא אצלי, בוודאי. הוא רק על ידי בעצם דאטה-בריקס מקבל אפשרות להגיע לדאטה ולחקור את הדאטה בביג דאטה. הוא יכול לעשות כל מיני ניסיונות בעצם לעצמו ועל המחשב שלו. אבל אם הוא רוצה לעשות את זה על ממש בעצם את כל הדאטה, אז הוא צריך לעשות את זה שם. אז מה ההבדל בין זה ובין להרים קלאסטר של מספר לדבר, זה רק בשביל שהם יתוספו לשלה את זה ולא תתעסק? לא, יש הבדל. יש הבדל, כי דאטה-בריק זה לא רק את הקלאסטר, זה גם כאילו את הממשק שיש לי מול הדאטה. זה אומר שדאטה-בריק לצורך העניין עושה בעצם, הוא עושה פחות או יותר, איך להסביר את זה? הוא מגדיר דאטה סורס, הוא משקף בעצם את הדאטה סורס מהיוזר. הדאטה סורס יכול להיות דאטה בייס, הדאטה סורס יכול להיות קובץ CSV, הדאטה סורס יכול להיות כל מה שספארק יודע לתמוך. מהרגע שאני מגדיר בעצם את הדאטה סורסים האלה, אז אני יכול להריץ בעצם SQLים אונליין, בתוך המערכת. אני כותב SQL בתוך הבראוזר, אני מריץ, אותו קלוסטר שרץ בתור דאטה-בריקס מפעיל בעצם את כל העבודה, עושה את הכל, ואז נותן לי את התוצאות מיידי, כאילו. הבנתי, אז אתה, הוא מגדיר לך את הדאטה בעצם שאתה משתמש, ובעצם את הטבלאות שלך וכל דברים, לפי שאלות שאתה רוצה לענות עליהן? נכון. או שאתה אומר לו איך להגיד לך? הטבלאות שלנו הן לא הרבה, בוא נגיד ככה. 5 טבלאות, זהו, זה כל הסיפור. כי הרודאטה הוא בסופו של דבר משקף רק בעצם נושאים ספציפיים, אוקיי? אנחנו שומרים לצורך העניין vast events, ואז בעצם זה כל מה שקשור לוידאו, אנחנו שומרים, לא חשוב. מהרגע בעצם שהגדרתי את הסכמות בעצם של כל הדאטאבייסים האלה, אז אותו דאטה אנליסט בעצם מקבל את הסכמות האלה ויכול לעבוד ב-SQL רגיל, כמו כל סכמה אחרת. זה דורש בעצם, נראה לי, סשן דאטאבריקס, כן? אבל אולי זה פלין, כאילו, יסביר את זה טוב. זה פלין בעצם מה שאנחנו נראה אחר כך אולי. ייתן בעצם התחלה של תשובה. סטורג' אמזון ו3. טוב? סיימנו. תודה. סיימתי.